חוסר הוודאות בסוגיית מועד סיום שנת הלימודים נמשך. ביום שאחרי האימות בין משרד החינוך למורים, כולם מתבצרים בעמדותיהם. אנחנו סגרנו לאנשים את מקומות העבודה שלהם. הוצאנו אותם לחל"ת ועסקים שלמים נסגרו עם מנעול ולא יכלו לפתוח אותם. את זה לא עשו למורים. המורים המשיכו גם לעבוד חלקית ולקבל את השכר. שר החינוך גלנט שחייב אמש את תלמידי כיתות י' להחזיר 9 ימים על חשבון החופש הגדול, לא הוסיף היום אף מילה בנושא. ראשי ארגוני המורים רן ארז ויפה בן דוד בחרו שלא להגיע הבוקר לדיון בסוגיה בוועדת החינוך של הכנסת. שניכם בחרתם לא להגיע לדיון הזה, לא לעלות בזום. שניכם קיבלתם התראות מספיק ארוכות לדעת שהדיון הזה מתקיים, ואני קורא מפה לשניכם לרדת מהעץ. ובעוד אף אחד מהצדדים לא מוכן לסגת, במערכת החינוך שורר כאמור חוסר ודאות לגבי סוף השבוע הקרוב. אם רן ארז יוסיף להתעקש, ותלמידי כיתות י' יצאו לחופש הגדול ב-19 ביוני, במקום ב-1 ביולי, כפי שקבע השר גלנט. אנו רואים בהחלטה כתוצאה ישירה של מאבק לא נגמר המתנהל מעל התלמידים, אשר המופסדים הראשונים ממנו הם אנחנו. והפעולה של רן ארז צפויה להשפיע על מערכת החינוך כולה. בהסתדרות המורים מאיימים כי אם תלמידי כיתות י' לא ישיבו 9 ימים, הרי שגם הם יפרו את הסיכומים. המשמעות, ילדי הגנים, בתי הספר היסודיים וחטיבות הביניים יסיימו את הלימודים כמדי שנה בלי ללמוד על חשבון חופשת הקיץ. כולנו צריכים להיכנס מתחת לאלונקה. גם כשנעשה טעות, זה הזמן לתקן, לא על חשבון ההורים ולא על חשבון התלמידים, אלא להיכנס כולנו, מתחת ואפשר לפתור את זה. והשתיקה הכללית יוצרת ריחות רבה במערכת החינוך, ויש כבר הצעות לתווך בין הצדדים. בואו נשב ביחד סביב שולחן הדיונים ונמצא פתרון למועד סיום שנת הלימודים. אין טעם שנסיים שנה כל כך מורכבת זו בריבים ובמדון. גם בשעה זו כולם מוסיפים להתבצר בעמדותיהם. שר החינוך גלנט כבר הודיע כי אינו שולל פנייה לבית הדין לעבודה, ונראה שזו התחנה הבאה במאבק על החופש הגדול.